מהי אסטרטגיית היציאה? כל הערוצים שואלים, הם לא מבינים, יש תוכנית גדולה, הנה הגיעה שעת הגאולה. אבל התיק כבר ליד הדלת, ואני עדיין כאן קצת מהססת, אז לצאת או לא, זאת כל השאלה, מתי כבר תגיע הגאולה? מהי אסטרטגיית היציאה? אז לצאת או לא, זאת כל השאלה. לצאת או לא, לצאת או לא. שלום רב לכם, כאן גילה. אז אנחנו הולכים להתעסק בנושא מאוד חשוב שנקרא אסטרטגיית היציאה. מהי אסטרטגיית היציאה? אז לצאת או לא, זאת כל השאלה. לצאת או לא. אז אנחנו הולכים להתעסק באסטרטגיית היציאה שלי מהבית ב-17/3/2026. בגימטריה 17 זה טוב. אז כאשר בטלוויזיה, בערוצי 12, 13 במיוחד, כל הזמן מדברים, כל הזמן מפרשנים. אז מה יהיה? מהי אסטרטגיית היציאה? ואני, כשכבר אין לי יום ואין לי לילה, הכל התהפך לי, נרדמת מול הטלוויזיה כי מפחדת להירדם עמוק. וכל הזמן המילים האלה מרחפות לי באוויר. מהי אסטרטגיית היציאה? אז אני רוצה לספר לכם על אסטרטגיית היציאה שלי. כן, יש לה בהחלט משמעות נכבדת. אסטרטגיית היציאה בשירותים, כן, אני לא מתביישת להגיד, זה לא כל כך עובד בזמן האחרון. וגם יש אסטרטגיית יציאה נוספת, האסטרטגיית יציאה האישית שלי. איך אני אעז להוציא את האף שלי מהבית? כי הגב שלי כבר ממש צועק הצילו, מרוב ישיבה ומרוב שכיבה. הכל כבר קפה והכל כבר כואב, אז אני אומרת, יאללה גילה, קחי את עצמך. בואי. קחי את התיק, תארזי אותו, תכיני אותו, קחי את תיק הספורט, ובואי תיסעי לגרנד קניון. תיסעי לשיעור תנועה, תיסעי לשיעור של פלדנקרייס. וכמובן שקשה להירשם. אז בסוף אני מאמרת, אני אומרת, אוקיי, זה 10 בבוקר, אני קמה לאסטרטגיית היציאה שלי בשירותים, אני לוקחת את הטלפון ואני אומרת, חייבים הרי להירשם מראש לשיעור והוא מלא, אבל אם פתאום אני רואה שהתפנה מקום, אני נרשמת, אני לא חוזרת חזרה למיטתי. ואכן התפנה מקום אחד, וישר אני לוחצת ומזמינה אותו. והמקום, נו, מה אני אגיד לכם? המקום הוא מספר 13. ומה זה 13? בגימטריה זה 1. או יחד. להיות ביחד. ללכת לגרנד קניון. לנסוע יותר נכון. אז אני לוקחת את חפציי ובצעדי סוס אני יורדת במעלית, מתקרבת למכוניתי המכוסה בוץ ואבק, מסופת החול, וחושבת לעצמי, יאללה, יש לי 10 דקות נסיעה, איך אני הולכת להעביר אותם, ומה יקרה אם יהיה אזעקה באמצע? מחשבה שלכל אחד מאיתנו חולפת בראש בזמן האחרון, מה יקרה אם אני אהיה בדרכים, ותהיה אזעקה, בגלל זה אני לא נוסעת כבר באוטובוסים, רק בכרמלית, מתחת לאדמה. אז אני
נוסעת ואני חושבת לעצמי איזה יום יפה, איזה חבל, איזה בזבוז, ואני נוסעת ונוסעת, והנה מתקרבת לגרנד קניון ונכנסת לשיעור, שוכבת לי שם, בתוך כל הקבוצה, המדריכה כל הזמן מתקרבת אליי, כי מרוב כבר בלבול, הכל יוצא לי הפוך, היא אומרת יד ימין ואני מרימה את יד שמאל, היא אומרת רגל ימין ואני עושה רגל שמאל, והיא כל הזמן מתקרבת אליי, והיא כל הזמן מתקנת אותי. ואחרי זה, אני סובבת לי בקניון. אני סובבת לי בגרנד קניון בחיפה, ואני לא מבינה איפה אני נמצאת, אני לא מבינה, זה עולם מקביל. זה עולם שלא קיים כבר מאז ה-28 לשני, זה לא קיים, זה לא קיים. מלא מפוצץ אנשים, בקושי מצאתי חנייה. הם אומרים עד 50 איש במרחב, רק שיש אזור מוגן, לא יודעת איך הם מחשבים את זה, הקניון מפוצץ, כמו שאני אומרת, אנשים שם מסתובבים, חנויות, בתי קפה, אפילו עם ילדים, ועולם ממש כמנהגו נוהג, כאילו לא קיימת מלחמה בחוץ, כאילו אנחנו לא רוצים כל הזמן, לפעמים כמה פעמים בלילה, למרחבים מוגנים, כאילו אנחנו לא צועקת לנו האפליקציה בטלפון, בקרוב תתקבל אזעקה באזורך, כבר התרגלנו לזה, כבר יש לנו פוסט טראומה, כל בום, כל דבר שנופל על הרצפה, כל רעש ישר מקפיץ אותנו. ואני אומרת, אוי, איזה רווחה לנפש, וואו, והכוס קפה, לא שאני שתיינית קפה בבית, אבל בחוץ, איזה כיף זה להסתובב עם הכוס קפה, ללכת בין החנויות, לשבת, להתרווח, וזה יום שלישי, וזה היום של השלייקס, סרטים ב10 שקלים, ואז אני אומרת לעצמי, יאללה, אני מדפדפת. עוד סינימה, פועלים, כן. וגם קפצה לי הודעה השבוע שגם מובילנד חוזרים לפעילות, כמידת האפשר. רק יש פלנט עוד סגורים, אז אני אומרת, יאללה, בוא נראה מה קורה שם בקומה -7 בעוד סינימה, ואני מסתכלת, וואו, ופתאום אני רואה שיש שם סרט שרציתי לראות, רדיו בריסל, סרט שזכה בפרס ראשון בדצמבר 2025, כשהיה פסטיבל לסרטים יהודיים. אכן כן. אני לא יודעת מה יש לאלה, במיוחד אירופאים שעושים את כל הסרטים האלה, אולי יש להם ייסורי מצפון, למה הם שתקו, למה הם הסגירו את היהודים, למה הם נתנו יד ושיתפו פעולה עם המשטר הנאצי הצורר, למה הם עשו את זה, אולי זה מה שכן יש. אז ישנו את הסרט רדיו בריסל. הרי בינואר, שב-27 לינואר יש את יום השואה הבינלאומי, ואז ראיתי את הסדרה השלמה בסינמטק של 6 פרקים על אתי אילסום, על יומניה, ועל הטיפול והקשר שלה שהיא עברה עם הפסיכיאטר, תלמידו של פרויד, יוליוס שפיר, שהוא גם היה קורא בכף יד. ואת כל הסיפור הזה, וגם שם עלתה השאלה, האם באמת יש לאירופאים סוג של חשבון נפש, סוג של ייסורי מצפון, ואני נמשכת לג'אנר הזה, אבל אני מצד אחד שואלת את עצמי, גילה, איך את רוצה עכשיו לזרוק את עצמך ביום כזה שבחרת לצאת קצת מהבית החוצה, לצלול לתוך מעין סרט שואה, שהוא נקרא רדיו בריסל,
אבל אז אני קוראת את התקציר ואני אומרת לעצמי, וואלה, זה סרט. זה סרט שאני חייבת לראות אותו. כי זה סרט שאם אנחנו נסתכל על מה הוא מדבר, סרט בלגי שמדבר הולנדית, 2025, הנה, יש כאן את אנטנת השידור של רדיו בלגיה. ואז הסרט מדבר על בריסל במאי 1940. והסרט מראה את 5 ימים האחרונים של החירות הבלגית, לפני שהמשטר הנאצי פולש לבריסל. וברה בן 18, בחור ביישן ותמים, נמשך לעולם הקולות והצלילים. כן, הוא מפיק סאונדס, הוא מפיק צלילי רקע לתסקיטים, ובמיוחד להמצאה חדשה שפולשת לסלון בכל בית, הרדיו, להבדיל אלף אלפי הבדלות, ערוצי הטלוויזיה יום ולילה שפולשים לנו בתוך הסלון בבית, בכל רגע. וואו, איזה השוואה. הרדיו, בעזרת הדוד שלו, מקבל להתמחות באולפנים החדשים והנוצצים של תחנת הרדיו הלאומית. כן, ומה עושה תחנת הרדיו הלאומית במצב כזה, שהנה חשרת עננים אפלה מאיימת שם נערמת, והנה הלא נודע מתקרב, והפלישה הנאצית מתקרבת. אז הם שוקעים בתסקיטים שמקריאים אותם שחקנים מיומנים באולפנים. אז כשטכנאי הקול של האולפנים מת במפתיע, ברה נכנס לנעליו ויוצר אווירה קולית ייחודית, וצלילים יפהפיים לתסקיטי רדיו שמעוברים בשידור חי. כן, אני רוצה להגיד לכם, לשמוע את זה, עוד סינימה שיש להם, את הסאונד הבלתי רגיל של אטמוס דולבי, לשמוע את זה שם, זה ממש כמו להתחבר ולחוש שאתה חי את הצלילים. אז על אף הסכנה המרחפת באוויר ערב הפלישה הנאצית, באותו זמן ישנה אלזה, שחקנית צעירה ומוכשרת, שמחליטה להגשים את יהודה ולשחק בתסקיטי רדיו. והיא לא אומרת שהיא יהודייה, היא מסתירה את זה, היא מתחבאת, היא לא מביאה להם פפיר, היא לא מביאה להם ניירות, היא לא מביאה להם מסמכים. והשניים יוצרים יחד הצגות מלאות קסם ודמיון, שמעניקות לצופים הפוגה מהמציאות הקשה. כן, הפוגה מהמציאות הקשה. את רואה, גילה, לאן נפלת? רצית אסטרטגיית יציאה, רצית ללכת לגרנד קניון, רצית להינפש, וזהו. ונפלת על סרט שמדבר על תסקיטים שמעניקים לצופים הפוגה מהמציאות הקשה. ובמקביל רוקמים את סיפור האהבה שלהם. הבמאי הפלמי, פרנק ון פסל, מגיש סיפור אהבה נוגע ללב, בעל יופי פיוטי, המאופיין ברגישות עמוקה לצלילים ביצירה סוחפת, שלוקחת את הצופים למסע שנע בין האמונות לחיים בתקופה שבה אין שום דרך מילוט. כן, לזה נפלתי. אכן כן. מה אני אגיד לכם? מה אני אספר לכם? כבר פעמיים מצאתי את עצמי ביום שלישי, שזה היום של השלייקס, יושבת לי לבד באולם. שמה בעוד סינימה בגרנד קניון. הכל היה אז בשבילי, ומעניין שיש כאן
משהו מאוד מאוד סימבולי. בפעם הראשונה זה היה באפריל 2024. ישבתי וראיתי את הסרט Civil War, על מלחמת האזרחים באמריקה, שבה מראים איך ארצות הברית מתפרקת ופורצת שם מלחמת אזרחים נגד מדינות צפון מול דרום וכן הלאה. כמה שזה סימבולי, ובאותו חודש הייתה גם המתקפה הראשונה של טילים שנשלחו מאיראן ויורטו מחוץ למדינת ישראל. אבל הייתה עוד פעם שאני לא אשכח אותה. זה היה ב1.10.2024. איראן שוב פעם ירתה טילים כלפי ישראל, ואז הייתי בסרט המגלומני מגלופוליס, כן, מגלופוליס, ושוב ישבתי שם לבד בקולנוע, ובאמת ישנם רגעים בחיים שהמציאות עולה על כל דמיון, רגעים שבהם הגבול בין חזון למשבר פשוט נמחק, וזה היה 1 לאוקטובר 24, יום שלישי, אני יושבת לבד בחושך המוחלט של עולם הקולנוע בגרנד קניון בחיפה, ועל המסך הענק מולי נפרס החזון של מגלופוליס, האפוס של קופולה, על אדריכל שמנסה לבנות עיר עתידית אוטופית מתוך הריסותיה של אימפריה קורסת. ברגע השיא, הגיבור על המסך צועק לעולם, עצור. ובאותה שנייה בדיוק, גם אני הייתי מנותקת לגמרי. הזמן שלי עצר מלכת, יחד איתו. ובעוד אני שקועה בבועה התודעתית הזאת, בשיח פילוסופי על בנייה וחורבן, בחוץ התחוללה דרמה גלובלית. השמיים התמלאו במאות טילים בליסטיים מאיראן, אבל המדינה לא קפאה במקלטים. בחוץ פעלה עוצמה אדירה של ברית אמריקאית, ישראלית ואזורית, שהרתה את האיום עוד בדרכו. באותו הזמן, חברה טובה שלי ניסתה להשיג אותי ללא ערף, והטלפון שלה רעד מחרדה, אבל באולם בגרנד קניון אין קליטה. הייתי אופליין מהעולם הזה, מחוברת לעולם של חזון. וכשנגמר הסרט ויצאתי החוצה אל תוך הלילה החיפאי, ראיתי שם את המוני השיחות שלא נענו ממנה, ושהצלחתי סוף סוף לחזור אליה, היא אמרה לי בצחוק, אז ככה זה גילה, כשאת הולכת לסרט או ישנה, העולם מסביבך יכול להיחרב אפילו, ואת בתוך שלך. חככה. זאת הייתה הרגשה הזויה לחלוטין. מצד אחד, השקט הסטרילי הזה והניתוק המוחלט בתוך האולם הריק, ומצד שני, ממש מערכה טכנולוגית הכי מתקדמת בעולם, שמתרחשת ממש מעל הראש שלי. כאילו היקום סידר לי מרחב מוגן משלי, לא רק פיזי. אז זה מה שהיה, רגע של ניתוק, רגע של עצור, מעניין את כל הסמליות הזאת. זה מה שאז היה. אז לפני שירדתי לסרט, עוד שלחתי לה הודעה, אמרתי לה, תקשיבי, אני נכנסת לסרט, אני מקווה שהעולם עד אז לא יחרב. אבל הפעם ישבתי לי שמה באולם מוקסמת, ואני לא בדיוק התנתקתי, ההפך, הרגשתי שאני חיה במציאות מפוצלת, ולהפתעתי הרבה, העולם היה כמעט מלא אנשים, אני לא האמנתי. יום השלישי של השלייקס, שפעמיים כבר יצא לי לשבת לבד, ובפעמים אחרות הייתי אולי עם עוד מישהו, עם עוד שניים באולם, היה ממש מלא, בקושי מצאתי מקום בשורה 3 מתוך 10. אז הסרט היה ממש מדהים.
ואני אמרתי לעצמי, יש כאן בחורה יהודייה, שהיא כל כך שואפת לחיים האישיים משלה, לקדם את עצמה, ולשדר בתוך אותם תסריטים. והיא מנסה להסתיר את היהדות שלה, והיא חיה בעולם של משחק והתסקיטים, כמו כל האומה הבלגית אז, שלא מאמינה בדיוק שמציאות החיים שלהם תשתנה, שהצורר הגרמני יגיע לשם בעוד 5 ימים. אז כן, בניגוד למה שחוויתי אז במגלופוליס, הייתי ממש מחוברת. חשתי שאני ממש חיה במציאות מפוצלת, שזה היה לי בלתי אפשרי. ואני הסתכלתי כיצד היא מנסה להסתיר את זהותה היהודית. כיצד? וכיצד היא מרגישה אזרחית סוג ב' שאין לה לגיטימציה לחיות, אין לה לגיטימציה לזקוף את ראשה בגאווה. אבל פה אני יושבת במין יום כזה, יום שהחלטתי סוף סוף לנקוט באסטרטגיית יציאה ולצאת החוצה ולהתנתק, ועוד נופלת על סרט כזה, ואז אני חושבת לעצמי, אני גם יהודייה, אני גם נצר לעם היהודי, והנה אני חיה פה במדינת ישראל, ואני לא מסתירה את זהותי, וההפך, אני מרגישה גאווה, אני מרגישה חלק מאומה שלמה עם גאווה, שעכשיו גם כל אירופה מרכינה ראש ומעריצה את ישראל. ומצד שני, איך אותם מדינות הסגירו אז את היהודים כאזרחים בלתי רצויים, וגירשו אותם מתחומם ולא הגנו עליהם. וגם איך כל הזמן ניסו לדחות את הקץ, זה לא יקרה, זה לא יקרה, לשקוע בים של תסקיטים כאלה. וגם יש כאן את כל האלמנט של בוא נברח כל עוד אפשר. כל עוד אפשר לקחת את הרגליים, לעלות על אונייה ולהפליג לארגנטינה. אבל עכשיו הנה אנחנו יושבים כאן, לא בורחים, מרגישים גאווה. ומרגישים גאווה להיות יהודים, הנה כאן, בתוך המדינה שלנו. וזה ממש נהיה לי מציאות מפוצלת בראש. ואתם לא תאמינו, באמצע הסרט הייתה אזעקה. והסרט נפסק, והסדרנים הפנו אותנו לאזור מוגן שם בחדר המדרגות, ואני הרגשתי שם בחדר המדרגות, עטוף בטון מזוין כמרחב מוגן, חשתי שם מאוד מוזר, שהנה חזרתי מהמציאות של 1940 לכאן ועכשיו, ומה שקורה פה. אבל עם ניצוץ הגאווה. ואז לאט לאט חזרנו לאולם, והסרט המשיך. אבל לפני שהסרט המשיך, ישבתי ליד 3 זקנים, בעצם גם אני זקנה, אני לא צעירה, אנשים בגילי. ישבתי ליד 3 זקנים, בעצם גם אני זקנה, אני לא צעירה, אנשים בגילי. דור הראשון פה בישראל, מבוני הארץ כאן. והם התחילו להגיד, איזה מצב בלתי נסבל זה, איזה מצב בלתי נסבל, כי הם לא רואים פה מוצא, הם כל הזמן מקשיבים כנראה באולפנים לקושמרו ודומיו כל היום שמדברים שאין אסטרטגיית יציאה, אין אסטרטגיית יציאה. ואז מישהו מהם אמר בפסקנות, זה הכל בגלל ביבי והבחירות, ואישה אחת הוסיפה שמה בטון מאוד נחוש, אז שימות כבר. ואני התחלתי לצרוח עליהם כמו מטורפת, לדעתי הם קפאו. ממש הם קיבלו שוק הלם.
קפלניסטים מתועבים, תתביישו לכם. והתפנה מקום לידי, אז עשיתי כיסא כדי לא לשבת לידם, ובאמת השתתקו. ואיך שהסרט חזר והמשיך, הגיע קטע שהייתה אזעקה, כשהנאצים הגיעו ונכנסו לבריסל. מה אני אגיד לכם? ממש ככה, ממש יום הזוי. יום הזוי ויום של הזיה. אז זהו. וכשיצאתי, בתור מה שנקרא סיום, כן? סיום לחוויה שהייתה לי, זה בתור הדרן. חברה שלי כותבת, גילה, סעי הביתה. גם דובר צה"ל אמר שכתוצאה מחיסול הרג'ני ומפקד הבסטיג השני, שהרי משווים אותו, גם כן למין נאצי ארור כזה, שהוציא להורג המון איראנים. ממש כמו במרתפי הגסטאפו בגרמניה, אומרת לי, תהיה נקמה. דובר צה"ל אפילו אמר, מאות טילים יעופו עכשיו לישראל, במיוחד מחיזבאללה. וואו, מאות? זה לא היה בסוף מאות, ההר הוליד עכבר. אבל אני חשבתי שאיך מציאות אחת נושקת לשנייה במין מקריות כזאת, וזה כאילו דוחף אותי להרגיש שלפעמים החיים הם באמת סרט. סרט של הזיה והזיה של סרט, יום של הזיה והזיה של יום. מה אני אגיד לכם? אני רק אגיד לכם שבסוף, כן, בסביבות 11 בלילה, חזרתי לביתי, לא לפני שאפילו נכנסתי לבריכה, לסאונה, לג'קוזי, כי מה לעשות, מרוב זה שמאהבתי בצהריים באסטרטגיית היציאה שלי להגיע לשיעור, שכחתי לקחת את כל התיק עם הבגד ים והשמפויים וכל זה, ולא היה לי, ואמרתי אני לא אוותר, אני חייבת, אם כבר הייתי באסטרטגיית יציאה, אני חייבת גם ללכת לבריכה, והלכתי וקניתי בגדי ספורט, גוזייה ומכנסיים כאלה של ספורט שמכרו שם בגרנד קניון, ב-40 ו-40, כלומר ב-80 שקל, ועם זה נכנסתי לבריכה, רק נורא הצטערתי ששכחתי להביא את הכפכפים מהאוטו, או לקנות כפכפים ב10 שקלים. אז זה מה שהיה. החלטתי לצאת. החלטתי לבחור באסטרטגיית יציאה ולצאת מהבית. ולא ויתרתי, כולל אפילו על הבריכה, שממיה היו מאוד מאוד נעימים. אז בוודאי שעוד נשמע כאן עוד סיפורים על אסטרטגיות יציאה, אבל זאת הייתה אסטרטגיית היציאה במובן שלי באותו יום. בכל מובן אפשרי. אז כאן גילה נפרדת מכם.